זאת לא רק אוניברסיטה. זה השער שלכם. הצעד הראשון. הניצוץ. המקום שבו הכל מתחיל. וזה לא דשא. זאת מסיבה של רעיונות. חגיגה של מחשבות. ים של דעות. אלה לא שמיים. זה החופש לחלום. לעוף. לדמיין. ליצור. לאלתר. זה לא מחסן תחפושות. זה כל מי שתרצו להיות או לא להיות. כל מה שתרצו לעשות. זאת לא מעבדה, זה חדר לידה לתגליות. זה הבית של השאלות, של הספקות, של ההמצאות. אלה לא עתיקות, זו ההיסטוריה, המורשת. המקום שממנו באתם, והמצפן שלכם, לעתיד. זה לא מוזיאון טבע, אלה החיים. זה עושר של צבעים וצורות. וגם עולם הולך ונעלם של מינים. זה לא חתול, זה החבר הסקרן שלכם לכיתה. וזאת כמובן לא מרצה. זאת מי שהמציאה את התיאוריה, שחיברה את המאמר, שכתבה את הספרים. זאת לא ספרייה. זה ידע, כוח, השראה. זאת לא רק אוניברסיטה. זה המסע שלכם בעקבות הלא נודע. שלום, ברוכות הבאות וברוכים הבאים ליום הפתוח הווירטואלי של אוניברסיטת תל אביב. הגעתם למקום שבו הכל מתחיל. בחצי שעה גג שעה הקרובה נצא למסע בעקבות בית הספר לכימיה, אחד מבתי הספר הגדולים והמעניינים ביותר באוניברסיטה, מקום שבו נולדים רעיונות חדשניים ונפתחות הזדמנויות מקצועיות מרתקות. מה זה בכלל כימיה ולמה באוניברסיטת תל אביב? אני מזמינה את ראש בית הספר לכימיה לשעבר, פרופסור יורם כהן, לספר לכם בקצרה למה אתם נמצאים במקום הנכון. שלום רב. אני שמח לקדם בברכה את כל המתעניינים בלימודים לקראת תואר בוגר במדעים בכימיה. כימיה הוא מדע מחקרי ויישומי אשר נוגע בכל תחומי החיים ומשמש בסיס לתעשייה בתחומים רבים. כמדע מחקרי, שטחי המחקר הקלאסיים בכימיה התפתחו ב-200 השנה האחרונות לתחומי מחקר בחזית המחקר העכשווי כגון ננוטכנולוגיה, ביוטכנולוגיה, תכנון ממוחשב של תרופות, פיתוח תרופות לסרטן ואנטיביוטיקות חדשות, אנרגיות חלופות כמו תאים סולאריים, עצירת אנרגיה ותאי דלק כמו בטריות, כימיה ביולוגית וביולוגיה מולקולרית, ייצור פולימרים מיוחדים, מחזור פולימרים, פיתוח שיטות ספקטרליות לחקר המבנה החומר כמו תעודה מגנטית גרעינית, מיקרוסקופיה, כימיה של לייזרים ועוד. לאורך שנות קיומו בבית הספר לכימיה באוניברסיטת תל אביב חרט על דגלו את השילוב בין לימודי התיאוריה של הכימיה וההכשרה המעשית במעבדה. למרות אילוצים תקציביים ואילוצי הקורונה, אנו מקיימים את מעבדות הרע בהיקף מלא כדי להעניק לסטודנטים שלנו לתואר הבוגר את כל הידע המעשי הדרוש לשם עבודה בתעשייה או לצורך לימודים גבוהים. ולראיה, הבוגרים שלנו מבוקשים מאוד באוניברסיטאות המחקר בארץ ובחול ובתעשיות השונות בארץ. תוכנית הלימודים בבית הספר לכימיה של אוניברסיטת תל אביב הינה מאתגרת והיא דורשת מהתלמידים השקעה רבה. אך בסיומה תהיה לכם תעודה שתאפשר לכם לבחור בין עבודה בתעשיות המתוחכמות, הוראה או המשך לימודים גבוהים בתחומי הכימיה, הביולוגיה, הנדסת החומרים ואפילו הרפואה. נשמח לראות אתכם בין תלמידינו לשנה הבאה. תודה לפרופסור יורם כהן.
במהלך המפגש אתם מוזמנים לקחת חלק פעיל בשידור ולשלוח שאלות כאן בצ'אט. סגל בית הספר לכימיה זמין לשירותכם, קורא את הצ'אט ויעשה מאמץ לענות לכולכם ולכולכן בזמן אמת. בסוף המפגש נפתח מיקרופונים ונהיה זמינים לשאלות ותשובות. איך החוויות שאנחנו צוברים נצרבות ב-DNA שלנו? רגע לפני שאנחנו נכנסים לפרטי הפרטים של תוכנית הלימודים, בואו נעשה זום אאוט לחומרים שמרכיבים את היקום, ומשם נצלול בזום אין לחוויות שאתם חוויתן אתמול. יכול להיות שהן ישפיעו על הדורות הבאים? החוויות הרגשיות שלנו נכתבות ב-DNA לפעמים גם לדורות הבאים. ליקום שפה משלו. הוא מורכב מהרבה כלום וממעט חומר. המעט הזה הוא עולם ומלואו, ומרכיבים אותו אבני הבניין שאנחנו מכנים אטומים. כימיה היא שפת האטומים, והחיבור שלהם ליצירת כל החומרים הקיימים ביקום. בכל כיוון שתפנו את מבטכם, יש כימיה בפעולה. במסכים שלכם, בקרם הלחות שהשתמשתם בו הבוקר, או בכדור נגד הכאב ראש שלקחתם. להבין כימיה זה הכי קרוב שיש לבריאה. הכימיה מאפשרת להמציא, לתכנן וליצור מולקולות שמשנות את חיינו ושיצרו את עתידנו. בית הספר לכימיה באוניברסיטת תל אביב הוא מוסד בעל מוניטין בינלאומי בזכות המחקרים הניסיוניים, היישומיים והתיאורטיים המתבצעים בו. אצלנו מאמינים שאי אפשר להיות כימאי בלי לעשות כימיה בידיים. ולכן מעבדות ההוראה שלנו מצוידות במכשור המתקדם ביותר. היי, אני פרופסור יובל אבנשטיין. המעבדה שלי עוסקת בתחום האפיגנטיקה. כלומר, בהשפעה של העולם סביבנו על ה-DNA שלנו. במעבדה, אנחנו שואלים איך סגנון החיים שלנו, החומרים שאנחנו חשופים אליהם, החוויות הרגשיות שלנו, איך כל אלה נכתבים ב-DNA וגם משפיעים על הדורות הבאים. מסתבר שיש מערכת שלמה של שינויים כימיים ב-DNA שנוצרים במהלך חיינו ושומרים מידע והוראות הפעלה מיוחדות לתאים שלנו. כדי לאפיין את השינויים, אנחנו חוקרים מולקולות DNA בודדות ומנסים להבין מה השינויים שמתרחשים ב-DNA, איפה הם קורים ומה המידע שאגור בהם. בשביל זה אנחנו מפתחים טכנולוגיות חדשניות בתחום הסימון הכימי, הדמיה אופטית ושיטות חישוביות לניתוח המידע. אם תמיד רציתם להבין ממה מורכבים בני אדם, חיות, צמחים וחפצים, איך מפתחים ומייצרים תרופות וטכנולוגיות חדשות, אם תהליכים מציטים את הדמיון שלכם, בואו לרכוש ידע וליצור איתנו את המחר. במסע בעקבות הלא נודע. ועכשיו פרופסור יעל רויכמן ופרופסור רועי אמיר יעשו לנו זום אין אל תוך תוכנית הלימודים. מה לומדים במהלך התואר? מי סגל ההוראה? מה תוכלו לעשות כבוגרות וכבוגרי התוכנית? מה עם תנאי הקבלה? ועוד. אני מזכירה לכם שאתם מוזמנים להמשיך לשאול אותנו שאלות בצ'אט, ובסוף ההרצאה נפתח גם את המיקרופונים לשאלות ותשובות. פרופסור יעל רויכמן ופרופסור רועי אמיר, הפוקוס עובר אליכם. שלום וברוכים הבאים לבית הספר לכימיה. שמי יעל רויכמן ואני פרופסור לכימיה פיזיקלית בבית הספר לכימיה כאן באוניברסיטת תל אביב. במעבדה שלי אנחנו עוסקים בקרני לייזר ומשתמשים בהם כדי ללכוד חלקיקים ולהניע אותם. שלום. אני רועי אמיר, ואני פרופסור במחלקה לכימיה אורגנית. במעבדה שלי אנחנו עוסקים בפיתוח של חומרים חכמים שיכולים להגיב לשינויים בסביבה. אנחנו משתמשים בהם למשל בשביל להכין ננו-נשאים שיכולו להסתובב בגוף ולשחרר את התרופה רק באתר המחלה. רועי, אתה יודע, בתחילת התואר הראשון, אני בעצם לא ידעתי מה זה בדיוק מה שאני הולכת ללמוד. אם אתה היית צריך להגדיר, איך היית מגדיר כימיה? אז כימיה בעיניי היא המדע שעוסק בהבנה של איך חומר מורכב. מה התכונות שלו? איך אנחנו יכולים להכין חומרים חדשים בשביל מגוון של שימושים בחיי היום שלנו? יעל, בואי נראה לך סרטון מגניב שעשינו לאחרונה, שהדפסנו תמנון בתלת מימד מחומר פולימרי ג'לי שיכול לשנות את התכונות שלו כפונקציה של שינויים בסביבה. וואו, איזה יופי. אני חושבת שבאמת התמנון הזה מייצג את כל הפנים השונים של כימיה. מצד אחד, איך אפשר ממולקולות לייצר חומר שמסוגל להתנהג ככה, ומצד שני, להבין כיצד החומר הזה נפתח ונסגר כתוצאה משינוי תנאי הסביבה. אז מה הכלים שתקבלו כשתבואו ללמוד כימיה? תקבלו ידע תיאורטי ומעשי במדעי הכימיה. תקבלו בסיס מדעי רחב ומגוון, מכיוון שכימיה נוגעת בעצם בכל תחומי החיים. תקבלו כישורי לימוד ויכולת לנתח מידע. יחד עם כל מה שקיבלתם, תקבלו את היכולת לחשוב ביקורתית על מה שלמדתם, על מה שעשיתם במעבדות, על מה שחקרתם, ויחד עם זה לפתור בעיות. אז אם אתם שואלים את עצמכם מה עושים זה אחרי שמסיים את לימודי הכימיה, אז אנחנו יכולים להסתכל איפה הבוגרים שלנו מוצאים את עצמם לאחר הלימודים.
חלקם הולכים לעבוד בתעשיות הרפואיות, בעולמות של פיתוח של תרופות חדשות. חלק אחר מגיעים לעולמות החקלאות, מפתחים דיו ומכשירי מדפסות תלת מימד, מפתחים התקנים במיקרואלקטרוניקה, עובדים בעולמות המזון והביוטכנולוגיה, מנסים לפתח חומרים ירוקים ומקורות אנרגיה ירוקה בשביל שכדור הארץ יהיה מקום טוב יותר לחיות בו. חלק גם מגיעים לפתח, על סמך הידע שלהם בכימיה, גלאים לזיהוי של מחלות מצד אחד, ולזיהוי של חומרי נפץ או הדמיה רפואית בעולמות אחרים. עובדים בפיתוח של לייזרים. אבל לא פחות חשוב, חלק גדול מהבוגרים שלנו מגיעים לכאן, לאקדמיה, לעסוק במחקר מתקדם. אם אתם שואלים אצלכם, למה לבוא ללמוד באוניברסיטת תל אביב? אז האמת שיש הרבה תשובות. קודם כל, האוניברסיטה, האוניברסיטה בינלאומית ומובילה. האוניברסיטה ובית הספר לכימיה בפרט הוא בית ספר בינתחומי עם אנשי סגל שעוסקים במגוון רחב מאוד של נושאי מחקר. החוקרים בבית הספר נמצאים בחזית המדע העולמית, והאוניברסיטה עצמה צעירה ודינמית ממש כמו העיר. ואולי חשוב ביותר, באוניברסיטת תל אביב ובית הספר לכימיה שבאוניברסיטת תל אביב, תקבלו התנסות מעשית במגוון רחב של מעבדות הוראה ומחקר יותר מבכל אוניברסיטה אחרת בארץ. אבל למה שתקשיבו רק לנו? בואו נשמע מה יש לבוגרים שלנו להגיד. היי, אני תומר, סטודנט בבית הספר לכימיה. ברוכים הבאים. בחרתי ללמוד כימיה כי אני מתעניין בתחום המדעים, וכימיה זה מקצוע שמשלב את כולם ביחד. ביולוגיה, רפואה, מתמטיקה, פיזיקה. כימיה זה מקצוע שמתעסק בחומר. בחומר אתה יכול למצוא בכל דבר שאתה רק מסתכל עליו. הסילבוס של התואר הראשון מאוד מגוון ומעניין. בשנה הראשונה לומדים את נושא הכימיה מכל מיני היבטים כדי שנכיר כמה שיותר, ושיהיה לנו רקע ללמוד בהמשך את מה שבאמת מעניין אותנו. אני למשל סטודנט במסלול המחקרי, שזה מסלול שמשלב את תוכנית הלימודים הרגילה יחד עם שעות עבודה נוספות עם אנשי הסגל של בית הספר. המסלול הזה מכין אותך לתארים מתקדמים ולעבודה מחקרית עם טובי החוקרים בארץ. בית הספר לכימיה נתן לי כלים מעשיים ותיאורטיים על מנת לקדם ולחקור מדע ברמה האישית כמו משפחה. הכרתי את כל החוקרים ואת תחומי המחקר שלהם וקיבלתי עזרה והדרכה לאן אפשר להתקדם אחרי סיום התואר. היום אני חוקרת כימאית בחברת HP Indigo, שזו חברה למכונות דפוס דיגיטלי. העבודה שלי משלבת מחקר ופיתוח של מוצרים חדשים ושיפור מוצרים קיימים. מעל הכל אני חושבת שאנשים פה פשוט אוהבים מדע. ועד היום כשאני חוזרת לפה, אני מרגישה בבית. אז תנו לי להכיר לכם את חברי הסגל של בית הספר לכימיה. אלו האנשים שילמדו אתכם ואנשים שעוסקים כאן במחקר מוביל. בין תחומי המחקר שקיימים כאן בבית הספר לכימיה, נמצא התחום של אור וחומר. זהו תחום שבו אנחנו חוקרים כיצד אפשר עם אור להשפיע על חומרים, לשנות את התכונות שלהם, את הכימיה שלהם ואת ההתנהגות שלהם. תחום אחר שהוא מרכזי בבית ספר לכימיה הוא תחום של פיתוח זרזים ופיתוח של תגובות חדשות. הנושאים האלה חשובים מאוד על מנת שנוכל להכין מולקולות חדשות למגוון גדול של שימושים. בנוסף לכך, תחום הביופיזיקה והכימיה התרופתית גם הם מאוד מרכזיים בבית ספר לכימיה. בתחומים האלה אנחנו משתמשים בהבנה שלנו בכימיה בשביל לחקור איך מערכות ביולוגיות עובדות ולתכנן תרופות בשביל לפתור בעיות רפואיות שונות. אבל כימיה לא מתרחשת רק במעבדה. בבית הספר לכימיה יש קבוצה גדולה של תיאורטיקנים שמחשבים בעזרת מחשבי על תכונות של חומרים והתנהגות של חומרים. ובנוסף לכך, אנחנו חוקרים גם בעולמות הננו חומרים וננו טכנולוגיה. בניסיון למזער מערכות ולראות איך התכונות שלהם השתנו והשתפרו כאשר נכין מערכות מאוד קטנות שיכולות לשמש אחר כך, למשל, לגלאים שיושתלו לתוך הגוף. בנוסף לכך, אנחנו עוסקים בתחומי האנרגיה, מנסים לפתח שיטות לשמירת אנרגיה יעילה יותר ואנרגיה ירוקה יותר. כאן בבית הספר אנחנו מציעים לכם מגוון רחב של מסלולי לימוד שיאפשרו לכם בעתיד להתקדם ולעסוק בתחומים ובנושאים שהצגנו לכם כרגע. המסלול העיקרי שלנו הוא מסלול של כימיה מורחב, שבו לומדים באמת את הכימיה ברמה הרחבה והעמוקה ביותר. אבל באוניברסיטת תל אביב אפשר ללמוד כימיה בשילוב עם כמעט כל מקצוע אחר. בפרט יש מסלולים פופולריים, כמו כימיה והנדסת חומרים, שזהו תואר כפול, כימיה ביולוגיה, כימיה פיזיקה וכימיה מחשבים. אבל המסלול היוקרתי ביותר שלנו הוא המסלול המחקרי למצטיינים. במסלול הזה, כבר במהלך התואר הראשון, אתם נחשפים לחזית המדע. מגיעים לעבוד במעבדות המחקר ולא רק במעבדות ההוראה. וכמו שאייל אמרה קודם, היתרון של האוניברסיטה היא שיש מגוון גדול מאוד של תחומים ואפשר ללמוד כימיה
בשילוב עם כל מקצוע אחר, למשל כימיה וקולנוע. אז מה כוללת תוכנית הלימודים של כימיה? קודם כל, כמובן, קורסי בסיס בכימיה, קורסי בסיס במתמטיקה ופיזיקה, ואחר כך קורסי בחירה, גם בכימיה וגם בחוג הנוסף שאותו תלמדו. והכי הכי חשוב, המון המון מעבדות וניסיון מעשי. אז בואו אלינו לאוניברסיטת תל אביב. הקמפוס מחכה לכם. אוניברסיטת תל אביב מלאה בפינות מחמד, בתי קפה, חדרי לימוד בספריות, ובכלל חדרי מפגש. וגם בתקופת הקורונה, האוניברסיטה ובית הספר לכימיה נערכו והקימו מערך לימודים שכולל הרצאות, תרגולים וחומרי לימוד אינטראקטיביים ללמידה מקוונת. ההרצאות מוקלטות בשרתי הוידאו, כך שגם תלמידים שלא הספיקו להגיע לשיעור יכולים לצפות בחומר הנלמד. אבל לא ויתרנו על המגע האישי. אפשר להיפגש עם מרצים ומתרגלים בשעות קבלה מיוחדות בזום. בנינו חדרים וירטואליים שבהם סטודנטים יכולים לשבת וללמוד ביחד ולהכין תרגילים. וכאשר ההנחיות מאפשרות, אנחנו גם מקפידים לקיים את מעבדות ההוראה בקמפוס בשביל לתת את הניסיון המעשי הזה. אז איך מתקבלים? מה צריך לדעת? אנחנו מחפשים אנשים עם רקע מתמטי, עם פסיכומטרי גבוה, ועם עוד איזשהו מקצוע אחד, מדעי או טכנולוגי. ואם כל הנושא הזה מבלבל אתכם ואתם רוצים לשמוע פרטים יותר מפורטים, חפשו אותנו בפייסבוק ובאתר בית הספר. אז בנוסף לאפיק הקבלה, שמבוסס על ציון התאמה שמשקלל את הבגרות והפסיכומטרי, ניתן להתקבל גם עם פסיכומטרי גבוה, ניתן להתקבל על סמך קורסי אונליין או השכלה קודמת. אם יש לכם עוד שאלות, צוות המזכירות שלנו בראשות הגברת צילה רוד בלוך והמזכירות ישמחו לענות לכם על שאלות נוספות. יש לכם גם את מספר הטלפון וגם את האימייל של צילה. אז אנחנו מקווים שהצלחנו לשכנע אתכם שכימיה היא מקצוע מרתק ורחב שנוגע בכל תחומי החיים ופותח לכם אפשרויות רבות גם באקדמיה וגם בתעשייה. תודה רבה ומצפים לראות אתכם בבית הספר לכימיה. תודה לכם פרופסור יעל רויכמן ופרופסור רועי אמיר, מצגת מעוררת מחשבה. אני נפרדת מכם עכשיו ומעבירה את השידור לבית הספר לכימיה. אתם מוזמנים לפתוח מצלמות ולהציף שאלות. צוות הפקולטה כאן איתנו לשירותכם.